הכי רחוק מחדר החקירות בלהב 433 בלוד, ראש הממשלה אוהב את האלמנט שלו בחול, עדיף באנגלית, ועם כל המוטיבים שמשדרים חוזק. השבוע הופך את כנס השדולה היהודית אייפק להרצאה של טד או לפרזנטציה להייטקיסטים. I don't want to stand behind this podium. Is it okay? What the heck? I'm the prime minister. Thank you. Bye. Yeah. Great. Good to see you. Thank you. I'll get there too. Don't worry. כן, ברור שאלו בדיוק התמונות שנתניהו היה זקוק להן עכשיו, בזמן שכאן בארץ מדברים על מה שבין פשפשים לעד המדינה הנרחפת. הוא מתקבל בפעם החמישית בתוך כשנה בבית הלבן, והחגיגה החלה עוד במטוס. הנה כאן הזוג נתניהו בתמונה שהוא עלתה לאינסטגרם של ראש הממשלה, שרה מתאפרת, והוא מסדר את העניבה לפני הנחיתה, וזה קרה רגע אחרי סגירת מעגל, 28 שנה אחרי ששרה בן ארצי התחילה איתו, כשהייתה דיילת בטיסה, הם חגגו 27 שנות נישואים באותו הלוקיישן. סלה! מסע השיווק של עסקים כרגיל נעשה ראיתם באופן מתאמץ למדי, ועלה אפילו מדרגה כשהזוג נתניהו הגיע לבלר האוס. בינינו, אתם לא הייתם מעלים משם סטורי? ואני רוצה לעשות לכם סיור פה בספרייה הנהדרת של הבלר האוס. ראשון זה פה מאחורי בנג'מין פרנקלין, היה מדען ואיש הגות ושגריר ארצות הברית בצרפת, אבל בעצם אחד מאבות האומה של אמריקה, דוגל בחירות. ג'ורג' וושינגטון, הנשיא הראשון של ארצות הברית, מצביא גדול וגם דמוקרט גדול, מנהיג ענק. כמובן, הנשיא הגדול מכולם, אברהם לינקולן, ששמר על אחדות האומה האמריקנית במלחמת האזרחים, נשיא ענק. שיעור בהיסטוריה של פוליטיקה אמריקנית. אז כפי שניתן להתרשם, כל מערך הדוברות של ראש הממשלה היה מגויס כולו לביקור הזה בארצות הברית ובכל השפות. مرحبا رئيس الوزراء نتنياهو سوف يلتقي هنا اليوم في البيت الابيض الرئيس الامريكي ترامب رئيس الوزراء نتنياهو سوف يبحث مع الرئيس الامريكي التهديد الايراني الخطير على المنطقه بشكل عام وعلى اسرائيل بشكل خاص كما سيتم بحث العدوان الايراني في المنطقه وطبعا الامكانيه لدفع عمليات السلام الى الامام. אז נתניהו לא היה לבדו בארצות הברית, רכבת אווירית של ח"כים ושרים יצאו להשתתף בוועידת אייפק, ועל הדרך להתראיין לטלוויזיה האמריקנית, תודו שנתניהו לא היה צריך לצפות לגיבוי כזה דווקא מהאיש הזה. Well, you know, Prime Minister Netanyahu and myself are political opponents, and we've had our disagreements, but I've known Prime Minister Netanyahu for over 12 years, and I can tell you this, Prime Minister Netanyahu would not sell Israel's security or Israel's national interest for personal gain. You know, he lost his older brother Yoni in battle. I named my own firstborn son in his memory, and Benjamin Netanyahu himself fought in war and was even injured. He would not sell Israel's interest for personal gain. אבל בינתיים כאן בישראל נמשך מצעד עדי המדינה, מה שמעלה את השאלה, אם התיקים כל כך סגורים כמו שמספרים לנו כבר למעלה משנתיים, למה צריך כל כך הרבה עדי מדינה ומהי רמת האמינות שלהם? לפחות במקרה של אחד מהם הארכיון עמוס בדוגמאות של חנופה, למי שכעת הוא מעיד נגדו, נגדם. אתה ידעת על המגעים האלו בין ראש הממשלה לנוני מוזס? לא, לא היה לי מושג. ואני עדיין רוצה לומר לך שאני בהלם שהדבר הזה הגיע לידי חקירה פלילית. שיחות מהסוג הזה, מהז'אנר הזה, מתקיימות פה חדשות לבקרים במשך 30, 40, 50 שנה. זאת במקרה הוקלטה. ואני לא רואה פה שום דבר... סוג של עסקה כזאת של נסדיר מחדש את שוק התקשורת תמורת סיקור חיובי. דני, אני לא רואה פה שום דבר מהעולמות הפליליים. אז האם באמת התיקים סגורים כמו שאומרים במשטרה? את מיקי רוזנטל, עיתונאי חוקר לשעבר, לא רק שזה לא משכנע, הוא כבר מדבר על היום שאחרי. זה הזמן להתחיל לחשוב מה יקרה אחרי עידן נתניהו, מה צריך לעשות.
ראשית, להגביל את זמן הכהונה של ראש ממשלה לשתי קדנציות. דבר נוסף, פוליטיקאי המשאות קלון לא יוכל לחזור לכהן לעולם. הצהרות הון וניגודי עניינים, כל נבחר ציבור יחויב להגיש מסמך פומבי ושקוף, שבו הוא יפרט את כל הקשרים שיש לו עם חברות, עם טייקונים וכל זיקה, שעלולה להציבו בניגוד עניינים. וגם צריך לפצל את תפקיד היועץ המשפטי לממשלה. וגם צריך להקים נציבות ממלכתית לשקיפות שלטונית. שקיפות מונעת שחיתות. יש לנו הזדמנות פז לצאת מהתקופה הזו כדי לבנות מחדש את יסודות האמון ותואר המידות של המדינה. המדינה שרצינו להיות. ומה אומרת חברת מפלגתו של יחימוביץ' על גיוס עד המדינה חפץ? יש לי תחושה עמומה שהשרים והח"כים בליכוד איבדו כרגע עניין בתנאי המעצר האיומים בישראל בכלל, ואלה של ניר חפץ בפרט, כך היא כותבת בטוויטר. ציוץ למתקדמים. מירי רגב, האיש שהתעניינה מאוד במה שעובר על חפץ במעצר, ואז אמרה שהיא לא מתרשמת בכלל מעדי מדינה, ערכה השבוע משתי פורים. היה שם הכל מהכל, חוץ מהסמלה על ירושלים. כמו שקראנו השבוע במגילת אסתר, גם שם היו שומרי סף. בקטן וטרש, שבט חמד, זוכרים אותם? הם נראו ממלכתיים, הקפידו על שלטון החוק, דאגו למינהל תקין, אבל מסתבר שעמוק בכיס הם החזיקו גיליוטינה. מסתבר שברגע שהם לא הזדהו עם המלך, לא הסכימו עם הדרך שלו בניהול המלכה, שלטון החוק הפך ללא דמוקרטי. אם היו להם אז ניידים, הם היו מסמסים אחד לשני. מה אתה אומר בקטן? ניתן לו עוד יום יומיים? וחשוב שתראה מופתע ארש, כן? פתאום המטרה להפיל את נתניהו, סליחה, את החשברוש, פיצ'ה את כל האמצעים. כן, בעוד רגב עם משל ונמשל מאוד ארוך ומאוד שנוי במחלוקת על מה שבין אחשוורוש לנתניהו, גם ציפי חוטובלי מנסה את מזלה בחנופה, וזו טקטיקת השיווק שלה ללא יהיה כלום, כי אין כלום. אז התקשורת, רוב העיתונאים אומרים, הליכוד שותק. האמת היא, הליכוד פשוט תומך, תומך בנתניהו. הסכם עד המדינה עם שלמה פילבר הופך את סיפור בזק לסגור. במציאות, עד מדינה הוא הסכם ששם את העד במצב לא פשוט מבחינה משפטית. קודם כל, מעמדו של עד מדינה הוא נמוך יותר משל עד רגיל, כי הוא עד שיש לו אינטרסים. כלומר, עד מדינה לא שווה תיק סגור. איפה הערכים שלכם? אל תדברו רק משפט, דברו ערכים. אז כן, אני פונה לכל הפרשנים ואומרת להם, כן, אנחנו מדברים ערכים, חקר האמת הוא ערך. טוב, אחת הטענות המופנית לעבר הליכודניקים כיום היא, לאולמרט קראתם לפרוש. טענה מוצדקת ביותר, ולא אנחנו אומרים את זה. אחמד, טיבי, אני עונה לך. אומרים לי בקצרה, אבל אני מחויב לענות לך. קודם כל, לגבי מה שאמרת לאולמרט, נמהרתי מדי. אני חושב שלא היה נכון לקרוא לו להתפטר בטרם הייתה, בטרם היו החלטות שיפוטיות בעניין של בתי המשפט או של היועץ המשפטי לממשלה. טוב, חקירות נתניהו, כפי שראיתם, מעסיקות מאוד את הכנסת, וגם את אלה שהושעו מדיוני הכנסת. I can't remember the last time that you invited me to your house for a cup of coffee. I've got the perfect guy for you. It's a win-win situation. You can't even... None of your fellas know how to do what this guy can do. Listen, when the police are questioning him, he threatens them. Puts private investigators on them. When his wife is under investigation, he tries to bribe the judges. You never wanted my friendship. You know, I never get along with people like you. But this time, I'm making you an offer you can't refuse. Now you two go do your mafia stuff. אנחנו נלך לתקן את המדינה. צ'או! עכשיו נדבר על מה שקורה מחוץ למרחבי הרשת ולסרטונים מהסוג הזה. שימו לב לסקר הבא שנתניהו החליט להתהדר בו השבוע בפייסבוק שלו. סקר גיאוקרטוגרפיה, התמיכה בליכוד מתחזקת ככל שמתקדם חודש פברואר. אז נו, פעם סקרים זה בולשיט, ופעם הם פוסט ויראלי בפייסבוק. משבר אמיתי או מלאכותי, זו הייתה השאלה, בחירות או לא, יש מי שכבר נערכת וגם יודעת לספר בקולה שלה למה היא נכשלה בעבר. האם בכל זאת לפעמים את אומרת לעצמך, אולי טוב שלא הצלחתי להרכיב בממשלה? וואה, אתה בן אדם הראשון ששואל אותי את זה הפוך. עד היום אני פוגשת אנשים, כולל בביקור האחרון שלי בסופר, למה, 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 איך זה לא צלח?
ואני התייסרתי במשך תקופה, האם יכולתי להקים ממשלה. ועד שהסתבר לי שעורך דין גלס, שייצג את ש"ס במסע ומתן, ביקש להעביר לי מסר, תגידו לה שהיא לא יכלה. מה שהיא לא הייתה עושה, היינו כבר סגורים. מזו שנכשלה לזה שעל פי הסקרים כנראה לא יצליח אפילו לנסות להיכשל, במיוחד אם בציבור הישראלי הוא לא כל כך מוכר, לשון המעטה. נולדתי וגדלתי במעברה צפון תלפיות בירושלים. ילד שביעי למשפחה עם 8 ילדים. בצבא שירתתי כקצין מודיעין קרבי בגזרת לבנון. והשתחררתי ממילואים בדרגת רב סרן. סיימתי תואר שני בהצטיינות באוניברסיטה העברית בירושלים. הצלחתי בחיים והחלטתי להתגייס למען עם ישראל. בשביל העתיד של הילדים שלנו. כשהצטרפתי למפלגת העבודה, אף אחד לא האמין שיבחר לראשות המפלגה ואסחוף אלפים אחריי. ועכשיו אני כאן כדי לנצח בבחירות ולהפוך את המדינה שלנו למה שהיא באמת יכולה להיות. בשבילי. בשבילי. בשבילנו. טוב, לפני סיום החלק הזה, הנה אחד שדי שמח על מצבו העגום של אבי גבאי בסקרים, או שאולי הוא לא אחד, אלא כמה. אני משה כחלון, בן 33. לי קוראים משה כחלון. אני משה כחלון, גר בנתניה. באים אליי בתלונות למה הפנסיה ככה, למה הקצבאות ילדים הם ככה. תורים את המחירים של הדיור, תורו את המחירים של הדיור. עוד אין בעיה, אני אטפל בזה, סמכו עליי, נטפל בזה, נסגור את הפינה, אל תדאגו. קראו להם בפלאפון, משה כחלון. אמרתי, כן, אתם מדברים עם השר, מה אתם רוצים? שרים. ראש הממשלה, חברי כנסת, מנכ"לים, כולם מתקשרים. זה רוצה כסף, זה רוצה הטבות במס, זה רוצה מענקים. חבר'ה, אני משה כחלון, שף במקצוע, לא שר האוצר. חבר'ה, זה לא רק משה כחלון אחד, יש עוד הרבה משה כחלון. אני רוצה שתפנו גם אליהם קצת. אוקיי, אנחנו רוצים להתקדם עכשיו. לפני כן, דף הפייסבוק שלנו מופיע כרגע על המסך, כנסת ברשת בעברית בשורת חיפוש, ואתם איתנו. אנחנו מעדכנים כל הזמן במה שקורה בזירה הפוליטית, ברשתות החברתיות.